מה קורה חברי הוואטסאפ היקרים עוצמת חיים, חברים יקרים, אני רוצה לשתף אתכם באחת התובנות הגדולות ביותר שיכולה לתת לכל אחד ואחד מכם רמת אנרגיה שתזיז אתכם לכל מקום בלי להתעצל, להגיד אני מסכן, אין לי, חסר לי, אולי אני שונה ואחר. אני רוצה לתת לכם את אחד המפתחות שעוזרות לי במהלך היום כאדם לקוי ראייה ועם נכות ברגליים, להתקדם קדימה ולא לראות במגבלות שלי או בקשיים, האתגרים הפיזיים והמנטליים כמשהו, כמשקולת שאמורה להכביד, אלא משקולת שבאה ועוזרת לגדול וצמוח. רשום בפרשת השבוע שקראנו את פרשת פרה אדומה, ורשום שצריך לקחת פרה אדומה שאין לה מום ושלא עליה על העול, שאין לה מום, שאין לה פגם ושלא עליה על איזה פגם אחר. כל יהודי ויהודיה הם כמו, הם לא עלה, אין לנו שום מום ולא עלה, לא עלה עלינו שום עול. למה אני מתכוון? הרב קוק אומר שאין אדם, אין אדם שהוא פגום, יש אדם שהוא לא מושלם והוא כל הזמן בהשתלמות, הוא כל הזמן עולה למעלה, הוא כל הזמן שואף לדאור קדימה וקדימה ולעלות במדרגות החיים, ושלא עליו מום. מה זאת אומרת? יש לנו בעיות, יש לנו קשיים, אתגרים פיזיים ומנטליים, פרנסה, זוגיות, ילדים, ולא חסר, האדם היחיד שאין לו מגבלות וקשיים הוא האדם שנמצא בקבר. אז איך אתה יכול להגיד שאין לנו מום? אין לנו מום, זה סך הכל נתון שניתן לשיפור. אם אנחנו נבין שכל אתגר פיזי ומנטלי כזה או אחר הוא סך הכל נתון שניתן לשיפור, ניתן כל הזמן להשתפר, ניתן כל הזמן לגדול ממנו ולצמח ממנו, אנחנו נהפוך להיות הרעיות של החיים, אנחנו נהפוך להיות הקרישים, אלה שכל הזמן דוהרים קדימה ולא רואים בחיסרון כמשהו שהופך אותנו לפגומים ולא טובים, אלא רואים את עצמנו כאנשים בריאים וחזקים מושלמים, אלא שיש לנו נתונים שניתנים לשיפור. ברגע שאנחנו מבינים שיש לנו נתונים שניתנים לשיפור, אנחנו כל הזמן משתפרים, כל הזמן גדלים, אנחנו אין לנו דפקטים, יש לנו כל הזמן מערכת שעוזרת לנו להבין מה אנחנו צריכים לשפר. חברים יקרים, תחיו חזק ובעוצמה, אל תוותרו על מי ומה שאתם, תחיו כל הזמן במחשבה כזאת שאני כל הזמן משתפר, כל הזמן צומח. מישהו מעיר לכם, נכון, אני לא מושלם, אני משתפר. ביי חברים, תחיו חזק.